תמשיך להעביר, לא לפתוח, עדיין תמשיך להעביר, קדימה. תעבירו, יאללה. כל החמודים. בוזי, בוא תכניס אותי. להעביר. קדימה. רק תכניסה מזה, שזה לעבור. רק פה זה אין שלום תום. אתה רוצה לישון בבית. שני ילדים שמשלבים ידיים יפה. קום אתה, זה שאתה נפתחת בסיבוב הזה, עוד ילדה אחת שיודעת, בואי חמודה. איך קוראים לך? כן? בואי, ירון תעמדי באמצע תעבוד. שימו לב. הבנים מעודדים את? יש לי שר אחד. יפה מאוד. צריך לקפוץ אותה, את צריכה לקפוץ את הדף שלו, תנו לדרך! אוקיי, אני רוצה לראות את תרגום, ואני תוכל לדעת כל הכבוד, אנחנו מדברים עכשיו בת אחת שרוצה להתמודד עם שר. לילדה ששרה לדעתך הכי יפה בכיתה. למי תביא את זה? קדימה. נו, להביא את זה לילדה. להביא את זה לילדה. ששרה הכי יפה. קדימה, ילדה. נו, תביא. אוי, זה מתה. למי אתה מחליט? למי? טוב, אני אעזור לך. מי רוצה לשיר? שתרים יד. 1, 2, 3, תראו אליי. הבת שאתם תכניס בששרה הכי יפה, תקבל אותה. אקדח התקלקל. אקדח לא התקלקל.